אולי אחת המזקקות המפורסמות ביותר בסקוטלנד. גלנליבט. בגרסת הפאונדרס ריזרב, אשר מחליפה את הגרסת, את הביטוי 12 שנים שלה, במהדורה מיוחדת, שמתיישנת אך ורק בעץ אלון אמריקאי לבן, שהיה בו ברבן. ובעצם, לבן. לבן אך ורק. קוקוס אלבה זה נקרא, בשפה המקצועית. והוא בעצם בא וממשיך את החזון של ג'ורג' סמית, המקים של מזקקת גלנליבט, שבא ורצה לייצור את הוויסקי העדין ביותר באזור. מה את אומרת? בוא נשתה. יאללה. די. לשם כך התכנסנו. אז גברת שיר, קודם במקומה מונח, את בדרך כלל לא אוהבת וויסקי מאושרים יותר, נכון? זה נכון, ואני מוכה על זה שהביאו בחורה דווקא לטייק של הוויסקי העדין, אבל אני איתם אותו. אז בואי תגיד לנו מה את מרגישה בפנים. עדין אכן, ונילי קצת, יכול להיות? אולי תפוח ירוק? אולי תפוח ירוקי קצת, יכול להיות? גוף עדין, נעים לשתייה. לחלוטין. למה שבדיוק היוצר התכוון. טעים. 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 בין אם זה עם נגיעת קרח, נגיעת מים, או בקוקטייל. או ככה סתם. לחיים.